שלל נסיבות חיים הביאו את ארטיום, היום תלמיד כיתה י"ב, לעזוב לפני 5 שנים את ביתו בפתח תקווה ולעבור להתגורר בכפר הנוער מאיר שפיה. באתי מהשכונה, לא היה לי טוב שם. כאילו, היה טוב, אבל ידעתי שזה לא הוביל אותי לשום מקום, כאילו. ואז הם המליצו לי על הפנימייה הזאת, חברים שאני מכיר, שהיו פה, והגיעו למקומות, כאילו, להישגים יפים מאוד. ולא יודע, אמרתי, אני אעבור, אני אנסה. אז הוא ניסה והתאהב במקום. היום ארטיום לומד ועובד בלול ובמשק, מרגיש חלק בלתי נפרד מהכפר הזה. המקום הזה באמת עזר לי בהרבה מאוד דברים. בגיוס לצבא, בערכים שקיבלתי פה, בעבודה, כאילו בהרבה מאוד דברים, באמת. גם יעקב וללי עשו כברת דרך כדי להגיע לכפר הנוער מאיר שפיה. הוא עלה מסן פטרבורג שברוסיה, היא מגיאורגיה. היום שניהם חולבים כאן את הפרות, כאילו נולדו באיזה קיבוץ בגליל. במקום הזה מיוחד שאתה עוזרים לך בכל דבר, נותנים לך כלים שיעזרו לך גם בחיים בעתיד. אתה צריך רק לקחת ולעזור גם לעצמך. מהר, מהרוץ יותר מהר. לפני כשנתיים החליט צוות הכפר לשלב אל יום הלימודים והעבודה העמוס של החניכים פרויקט חדש. בתוך ימים ספורים התגבשה במקום קבוצת ריצה. באימון הראשון הם היו 30 רצים, באימון השני 50, אחרי חודש רצו בקבוצת הריצה של מאיר שפיה כבר 80 רצים, חניכים ואנשי צוות. אתם רצים עד הקונוס הראשון, לא חייבים לקונוס, עד הקו הזה וחזרה. מוכנים? צא! במקום כמו שלנו, ריצה זה כמו חיים, אבל לא ריצה למרחקים קצרים, זה תהליך. זה עם הרבה מאוד עליות, הרבה מאוד ירידות, זה עם המון משברים, זה משהו שהוא מאוד סזיפי. לא פשוט, לפני חודש יצאנו לאימון ותפס אותנו מבול באמצע, וכל מי שרץ, כל מי שהתחיל סיים, למרות הקור ולמרות הכל, ואני חושב שהריצות למרחקים ארוכים זה מהות החינוך, זה תהליך, זה לוקח זמן, זה קשה, בסופו של דבר רואים את התוצאות, יש עליות, יש ירידות, אבל זה נותן סיפוק אדיר לכולנו. אבל קודם כל לרוץ עם חברים זה כיף, לרוץ עם קבוצה גדולה עם אנשים וגם כיף, ולשמור על כושר גם חשוב. הריצה זה א' כל כושר שלי לעתיד שאני מתכונן לצבא, וזה כיף, אתה רץ עם חברים, אתה עובר קשיים עם חברים שלך. זה קשה, אתה רץ 10 קילומטר, כולך מזיע, אין לך כוח לכלום, בא לך רק ללכת לישון במיטה ולאכול משהו. אבל אתה וחבר שלך רץ, אתה אומר לו, יאללה בוח שלי, נרוץ עוד קצת. אבל כשאתה מסיים את הריצה, אתה אומר, וואלה, הצלחתי, התעליתי על עצמי, איזה כיף, זה מה שכיף, זה גם מה שמקשר בינך לבין חבר שלך, נגיד. ביום שישי אתם מתחילים לשחק את משחק הגדולים, מה שנקרא, ליגה לאומית, כבר ליגת העל, לרוץ את מרתון טבריה. אחרי מספר מרוצים ברחבי הארץ בהם השתתפו החניכים בשנה שעברה, מחר הם הולכים לרוץ במקצה 10 קילומטר במרתון טבריה, לצד רצים חובבים ומקצועיים מרחבי הארץ והעולם. יש התרגשות? כן. מה? מה הולך להיות? מרגיש שאני משתפר מהשרה הקודמת. פעם לא הייתי יכול לרוץ אפילו 20 דקות רצוף. ועכשיו? עכשיו רצתי שעה רצופה אפילו. אני מרגיש טוב עם עצמי. אני רוצה מאוד לרוץ ולהרגיש הכל עם האנשים אחרים. כבר רצת 10 קילומטר? כן, לפני שנה רצתי וקיבלתי מקום ראשון. ללי אומנם כבר מכירה את האנרגיות וההתרגשות של השתתפות במרוץ, אבל עבור חלק מהחניכים, ההשתתפות במרתון טבריה היא חוויה ראשונית. חלק מהם פעם ראשונה 10, חלק מהם מרוץ ראשון בכלל, שהצטרפו רק השנה לפרויקט. זו הרגשה מדהימה. לראות אותם בסוף הריצה, לראות את הראשונים שמסיימים, רצים אחרונית ועוזרים לחברים שלהם, אלה הערכים שביום יום קשה להקנות אותם. ורק במקומות האלה אפשר לקנות, אנחנו גאים בזה מאוד. היעד הבא של קבוצת הריצה של מאיר שפיה היא ריצת חצי מרתון, 21 קילומטרים במרתון ירושלים.
כל חניכי הכפר שמסתכלים עליהם בעיניים מעריצות יהיו שם ללא ספק כדי לחכות להם בקו הסיום.